שברחבותינו הקדושים והטהורים, הוא יברך את חיילי עמו ישראל העומדים על משמר ארצנו ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו, ניגפים לפניהם, וישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה. וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, וידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב: כי השם אלוקיכם הולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. כי השם אלוקיכם